ירושלים, אורו של עולם, זה ישיבת הכותל, אורה של ירושלים. כשהגענו פה, היה חרב, חרב, חרב. שולח אותנו הרב אדרי לשמוע שיעור לבור מורדכי אזרחי. ואז הוא סיפר את הדבר הבא. רב אביגדור בא אליי ואמר לי, בתור החברות המבוגר, ברוך מורדכי, תלך לראש ישיבה אתה יותר מבוגר ותאמר לו שאי אפשר יותר ללמוד כאן. לימוד תורה צריך להיות שם, בפנים, בעיר העתיקה. ירושלים, הרים סביב לו, והשם סביב לי עמי, מהטוב יגני דם. ירושלים, הרים סביב לו, והשם סביב לי עמי, מהטוב יגני דם. הזמן השתנה, העם שלי מכל העמים, מכל